אם תצטרכי חברה או לדבר עם, כאילו, יש לך כל מיני שאלות שאף אחד לא יכול לענות לך עליהן. אני יודע הכל, אז חוץ מהדברים הלא חשובים. מה זה הדברים הלא חשובים? דברים, עניין של פרטים, שמות על הדברים האלה שאנשים... אתה יודע, דברים לא חשובים. דברים לא חשובים, כמו למשל, מי בנה את החומה הזאת? או דברים כאלה. ומה זה דברים חשובים? איך העולם, למה, מה הוא קורה אחרי... וואו. דברים חשובים, כן. אני מחובר לאלוהים. אני מחובר לאסנס ולחשיבות שמחברת, שהדתות מנסות להגיע אליה. כל דת היא בעצם כמו איזושהי סירה כזאת, שהיא אמורה להוביל אותך מהגדה הזאת להגדה השנייה, כשהגדה השנייה זה בעצם האלוהות. והתורה שאני מדבר על האלוהות, לא בלשון זכר או משהו כזה. ואנשים מתבלבלים ולוקחים את הסירה בשיא הרצינות ועושים את זה מה שחשוב. כן. ולאט לאט מאוד התחברתי. חופשי. דווקא ליהדות. אני לא כמו כולם, מבינה? מה זה אומר לא כמו כולם? שוב, את יודעת, שוב, על העניין הזה שכמה בן אדם יכול להעיד על עצמו. את מכירה את זה שנגיד, את משחקת קצת איזשהו ספורט או כדורגל או משהו כזה נגיד? כדורסל פעם שיחקתי. אז נגיד, את משחקת כדורסל, וכל אחד בעיקרון יכול לשחק כדורסל. אבל יש רק אחד שהוא מגיע להיות מייקל ג'ורדן כי הוא נולד לזה. זה לא משנה כמה תתאמני או כמה בחיים לא תהיי מייקל ג'ורדן. אני מדבר כאילו על בן אדם ממוצע. יש, כמו מייקל ג'ורדן, יש כאלה שדומים. אז כאילו מהרגע שנולדתי, אז הכל היה מיוחד. בגלל זה אני יודע לזהות אנשים מיוחדים ולנהל איתם, וחשוב לי לנהל איתם תקשורת. מה זה אנשים מיוחדים? בשבילך, לפי דעתך. את למשל בן אדם מיוחד, ולכן גם שאלתי אם את מוצאת אנשים בגיל שלך שאת יכולה לדבר איתם. הרוב... מה מיוחד? איך כאילו אתה מזהה אנשים מיוחדים? לפי מה? קודם כל, אני רואה את הנשמה של האדם. זה, אבל לא תמיד, לא צריך להגיע לרמה הזאת, אבל בוא נדבר על דברים קצת יותר פשוטים. אנשים שהם סקרנים לגבי החיים. הם סקרנים, יש בהם איזשהו משהו שסקרן לגבי מה קורה במציאות שלהם. בגלל זה יצר בינינו תקשורת. הרי את יודעת, זרקתי, אני קורא לזה לזרוק חכות, זרקתי פתיונות לכל מיני אנשים להתחיל שיחות איתם. וזה היה עבר כמה מילים ונגמר. כי זה הייעוד שלי, זה לדבר עם אנשים ולהביא אותם עוד איזשהו משהו, צעד אחד קדימה. עכשיו, יש כאלה שחוששים, יש כאלה וואו, מה אתה... אבל יש כאלה שפתאום, וואו, את המילה 2 ואז נוצרת איזו תקשורת כמו שנוצרת בינינו. אני מאוד חופרת, אני אוהבת לדבר. כן, אבל את לא... שימי לב שאת מדברת מעט יחסית. אני מדבר רוב הזמן. נכון. אז זה קצת במרכאות כביכול לא קשור. הרבה יותר מה ללמד כביכול, להגיד. אבל נכון שאת נמצאת בתוך חברה של נגיד של אנשים בגיל שלך, את לא מאלה שחופרים. את מאלה ששותקים בדרך כלל, נכון? כי אין לך מה להגיד על הדברים שהם מדברים. זה נכון. זה עדיין לא פשוט למצוא נושאים לשיחה. זהו, זה בדיוק מה שבאתי להגיד, שלא... כי יש מעט מאוד אנשים מיוחדים. כולם מיוחדים, תביני, כולם מיוחדים במובן מסוים, אבל כשאני מדבר מיוחדים, אני מדבר במובן שקשה להסביר אותו במילים. אני אשמח לשמוע, כי אני בדיוק נמצאת במעבר הזה, בחיים שאני לא בדיוק יודעת מה קורה, ואם הבעיה היא בי. אז אני אומר לך, קודם כל, הבעיה היא לא בך. הבעיה היא בעולם ובאחרים.